הם איימו על אחד הבנים שהיה עצור, שאם אתה לא תודה, אנחנו נעצור את כל בני משפחתך, ואז אתה תישבר ואתה תודה. והם פועלים לפי התוכנית. המתנחל יש לו פחות זכויות מפלסטיני. פלסטיני מקבל עורך דין, מקבל ייצוג, אין לו צו איסור פרסום בדרך כלל. גם אם הוא עושה עבירות חמורות ביותר, וידוע שהוא עשה. כאן זה רק חשד. שום עבירה לא מתקרבת לסדרי גודל האלה, אין בזה פגיעה בנפש, בוודאות. ואנחנו מאוד מודאגים, מה רוצים לגרום להם להודות שהם לא עשו. מאוד מאוד מודאגים. זה נראה שאחרי שהם ראו שהתגובה מול דומה לא הייתה מספיק חריפה, הם ירדו עוד מדרגה ומוכנים על דברים הרבה יותר מינוריים להשתולל בצורה שמזכירה את ההשתוללות הקודמת. לא שאני מצדיק את מה שעשו בדומה כי יש שם סעיף חמור, אבל אחרי שהם ראו שהציבור לא יתעורר להוקיע את מעשיהם בצורה גורפת, הם מרשים לעצמם על הרבה פחות, עבירות מינוריות, אין להם אפילו את התירוץ הקלו של פצצה מתקתקת. לדרוש שהמחלקה שפועלת נגד יהודים בשב"כ תתנהל בצורה ממלכתית. ממלכתית, כלומר שהוא יהיה מפוקח, יהיו מוגדרים מה הסמכויות שלו, שיהיה ברור שדברים כמו שמפניה הם לא ייראה ולא יימצא, ושזה יתנהל בצורה שכמובן עם חשאיות הדרושה, אבל שיהיה מפוקח לא רק על ידי מבקר המדינה, אלא כמו כל גוף במדינה שהפיקוח של מבקר המדינה הוא בנוסף למערכות אחרות שולטות בו, כמו שהם מבינים שצריכים פיקוח על הפרקליטים, אז ככה צריך שיהיה ברור שיהיה פיקוח גם על פעולות השב"כ נגד אזרחים יהודיים.